אוקיי, עכשיו שלמדתם את אקורד D, אנחנו נתקדם לאקורד A. האקורד הזה הוא טיפה טריקי, אבל אתם תקלטו אותו מהר מאוד. אז שימו לב לציור, לדיאגרמה, ולשים את האצבעות במקום. אני שם את האצבע הראשונה בשריג שני במיתר הרביעי, ואצבע שנייה ממש מתחת באותו שריג במיתר שלישי, ואצבע שלישית גם באותו שריג מתחתיו במיתר השני. אז כמו שאתם יכולים לראות, כולם בקבוצה אחת, כל האצבעות בשריג אחד. והשיטה היא לשמור אותם צמודים ביחד, כדי שלא ייגעו במיתר הראשון הפתוח או במיתר החמישי הפתוח, כדי שהכל יצלצל נקי. בואו נראה. אוקיי, אז זה האקורד כשהוא נקי, וזה מה שאתם צריכים לשמוע. כדי שהאקורד הזה יצלצל טוב, אני רוצה לדבר איתכם על חמישה טיפים לגבי האצבעות. חמישה דברים שיעזרו לכם לנגן את אקורד A. דבר ראשון, לעגל את האצבעות כמו חתול ולא צמוד לגשר כמו ספיידרמן, אלא כמו חתול בצורה מעוגלת, כמו צורה של כיסא למפרט, ואז הוא לא יכול ליפול. כך אתם יכולים לבדוק אם הן מספיק מעוגלות. הן צריכות להיות ישרות לכיוון הגשר. הדבר השני, לגעת כל פעם במיתר אחד בלבד. זאת אומרת, אם האצבעות שלי לא מעוגלות, הם ייגעו במיתר הראשון או בחמישי, וזה לא יצלצל. רק מיתר אחד. דבר שלישי, נסו ללחוץ כמה שיותר קרוב לסריג. אם הייתי מאחורה פה זה לא יצלצל, אבל קצת טיפה, כמה שיותר קרוב, זה יהיה חלק. הרבה יותר קל. אוקיי, הטיפ הרביעי. האגודל מאחורה צריכה להיות מונחת באופן חופשי ורגוע, ישר, כדי לתמוך ביד ובאצבעות. אתם רואים? ככה האגודל ישר, מאחורה, רגוע. והטיפ החמישי שלנו זה ללחוץ חזק מספיק כדי שיהיה צליל. אם יש לכם גיטרה קלאסית עם מיתרי ניילון כמו שלי, אל דאגה, אפשר ללחוץ מספיק חזק ויהיה לכם קצת סימנים, אבל זה לא נורא. אם יש לכם גיטרה אקוסטית, אז ייקח טיפה יותר זמן, תמשיכו להתאמן. אוקיי, אז עכשיו שיש לנו את אקורד A, בואו נעשה קצת שאלה ותשובה. אני אנגן משהו ואתם תנגנו אחריי. מי שרוצה להתאמן קצת יותר יכול לעצור ולחזור על זה שוב. 1, 2, 1, 2, אני ואתם. אוקיי, אז זה אקורד A, אקורד לא פשוט. קחו את הזמן אם אתם צריכים להתאמן, תעבדו עוד פעם על אקורד D ואז על A, כי בווידאו הבא אנחנו נשתמש גם ב-D וגם ב-A.